ואיך שלא, של נצר ודביר. בביצועם האדיר. ושל איסקו. ואני. ואיך שלא, אפנה לראות. תמיד איתה ארצה להיות. אמונים, לא מתרוצצת בגנים. בין הבריות, לא מתפטר, אחרות חולות נעים, יפשט הרוח בהרים, ובלילות עולות, וזה לבד קורח, ותפילותיי לרוח לענות. עכשיו וכל אחד עסוק בעניינם, אל הרופא הכי טוב במדינה, בכדי לחשוף עד הסוף, אך התמונה לא משתנה, משמעותן יבוא לו גל, לשטוף אותן, אבל אני אחריה מחכה לי בלילות, אחריה לשמוע את הציפורים שרות, אלה לבומבום, אלה בומבום, תגילה לבומבום, אלה בומבום, בומבום, ואיך שלא, אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות, אז אומרת לי, אמונים, צאת בגנים. טוב, אחי, יפה.